and all time. יוטיוב, היום אנחנו בעוד סרטון חדש, בואו לבית מלון, חלק 2. גיליתי סוד ממש שלא הראיתי בסרטון של סודות בבואו לבית מלון. בואו נתחיל, רק תירשמו נרוץ ותפעילו את הפעמון ושימו לייק. יאללה, בואו נתחיל. הסוד הראשון שלא גיליתי, כאילו הסוד היחיד שיהיה בסרטון הזה, הוא בסוויטה הפרימיום היוקרתית, נכנסים עליו, כמו שאתם יכולים לשחות לשם. מי שקונה את הסוויטה יכול להיכנס, מי שלא לא יכול, הולכים לפה, כאילו משם לפה, הולכים לפה, והנה חד קרן, חברים, חד קרן, אשטג חד קרן. חברים, זה היה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם, יאללה. I'm out and all time.